ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. אנחנו כאן בשיעור תורה נוסף, השיעור הקבוע שלנו, שנזכה בעזרת השם להמשיך אותו הלאה והלאה, עד ביאת משיח ועד בכלל, מטעם ארגון בעזרת השם. ברוך השם, השיעור הזה מגיע ומתפרסם אחר כך בכל העולם, הודות לפעילות של ידידנו הרב ירון ראובן וכל צוות ארגון בעזרת השם. כל מי שרוצה לקחת חסות על איזה שיעור יכול ליצור איתנו קשר. אנחנו כאן היום נלך לגלות מה צופן העתיד. תמיד באים ואומרים, הלו הלו, אתם הדוסים, אתם הדתיים, אתם החרדים, אומרים שהכל כתוב. בוא נראה אם אתם תגידו מראש מה יקרה. תמיד אחרי שקורה, מה אתם אומרים, הלו, ככה כתוב שהיה אמור לקרות. בוא נראה אם תגידו לנו מראש. בוא נראה אם תגידו לנו מראש מה הולך לקרות. אין לכם אומץ. אז אם אין לכם אומץ, מה אתם חכמים אחרי מעשה? בסדר. ואם נגיד לכם מה הולך לקרות מראש, זה ישנה לכם? זה ישנה לכם את המציאות? זה לא ישנה את המציאות. צערנו ולבושתנו ולחרפתנו. אם אנחנו נשים לב, בהיסטוריה היו כאלו שאמרו מה הולך לקרות מראש. שום דבר לא קרה, לא השתנו. יש לי כאן ספר יחסית נדיר שנקרא עקבתא דמשיחא. הספר הזה, עקבתא דמשיחא, הדפסתי אותו באופן פרטי, שהוא זה שיחות של הגאון רבי יוחנן וסרמן בדור שלפני השואה, מדור שלפני השואה, שהוא הזהיר והזהיר ואמר והזהיר ואמר והזהיר ואמר והזהיר ואמר, וכתב שיחות ופרסם את הדברים בעיתונים של אז, ואף אחד פשוט לא ספר. לא ספר, לא התייחס, לא התייחסו למרות כל הדיבורים. והוא כתב את זה גם בשיחות בשפת היידיש, כדי שאז כל אנשי דורו יבינו את זה ויראו. ולצערנו לא שמעו לו. אני רוצה לקרוא לכם כאן מדברי ההקדמה לספר הזה. הסופר משה שנפלד, שכתב את החיבור הזה, הוא תרגם את זה מהשפה היידיש לשפה העברית, צמוד ונאמן למקור, הגאון רבי יוחנן וסרמן. הוא בא וכותב כך. בהקדמה לספר, במהדורה השנייה, דרכי השם לא נפלאו בעיניו של הגאון רבי יוחנן וסרמן, והנהגתו את העולם של הבורא לא עוררה קושיות או ספקות בליבו. בתורה, בנביאים ובדברי חז"ל, מצא פתרון והסבר לכל המתרחש. וידיעה על העלול להתרחש. אמונתו התמימה לא נתנה לו לחשות, להיות בשקט. היא, אותה אמונה, גרמה לו להתרות ולהזהיר עוד בימי השלווה והשקט. זעק ברחוב היהודי את זעקתו המרה. שכנע, התחנן. בעוד מועד, וקרא לתשובה שתעביר את רוע הגזרה. מרבו ייסורי נפשו בראותו כי שומע אין לו. הוא היה מיחידי הסגולה, שימו לב למילים, שהאסון הגדול, השואה, לא הפתיע אותו, כי היה מוכן מבחינה נפשית לקראת מוראות התקופה, ועמד מראש על פשר משמעותן. זאת אומרת, עומד הגאון הזה לפני השואה, יודע מה הולך לקרות, יודע שזה הכל תלוי בשיפור של המעשים שלנו, יודע שאם נשתפר ונשנה את המעשים ונחזור בתשובה, לא יקרה את השואה, לא נעבור את הזוועה הנוראה הזאת. הוא צווח במר גרונו, בקולי קולות, תחת כל עץ רענן. צוחקים עליו, משפילים אותו, אומרים שהוא קיצוני, אומרים שהוא, הלו, אתה מהפנאטים הקיצונים הללו. מה אתה? מגזים. ובאמת, במהדורה הראשונה
תחת הכותרת לא הקדמה אלא הכנה לספר הזה, כותב משה שטיינפלד, אך לאלה מבין הקוראים שימצאו בדבריו של הגאון נטייה בולטת לקיצוניות קנאית, יוגד, עד שאנחנו בודקים את גדולי ישראל שמה נתפסו לקנאות, מוטב שנבדוק את עצמנו שמה נתפסנו לפשרנות ולוותרנות על חשבון קודשי קודשים וערכי הערכים של ישראל. ניגשנה לביקורת עצמית, נחטטנה בעמקי הכרתנו, נקלופנה את המושגים והשקפות הזרות המתנקרות אשר רכשנו לנו דווקא פה בארץ ישראל, מעל הגרעין המקורי העצמאי הראשוני שלנו, שמה נלכדנו למהלך מחשבה מתפרץ עלינו מכל צד, דרך אלפי צינורות ההשפעה בצורת נאומים, מאמרים, שיחות, בפרדס, בסדנה ואפילו בבתי הכנסיות. זאת אומרת, גם אחרי שיצא הספר ואחרי שהמאורעות השואה עברו וראו שכולם, כולם ראו שכן, הוא צודק. אותו חסידה קדישה ופרישה צודק. אותו קודש קודשים שעמד והזהיר, לא נפל דבר אחד ארצה מכל דבריו. כל מה שהוא אמר, קרה. כל מה שהוא דיבר, קרה. עם כל זה אנשים באו ואמרו, אלו, אתה פנאטי מדי, אתה קיצוני, אז זה לא בשבילנו הדברים הללו. מה נעשה שהתורה היא קיצונית? אדם שחושב שהתורה היא לא קיצונית הוא שקרן. תסתכלו בתורה. התורה מענישה עונש מוות על דברים שהיום נראים סטיגמה. על משקב זכור התורה מענישה עונש מוות. על חילולי שבת שנהיה במקומות מסוימים כיתר, עונש מוות. לכן, כל אדם שחושב שאלו אלו התורה קיצונית, לפני שתבדוק את התורה קיצונית, תבדוק כמה אתה עקום. הפלס, אמות המידה, הם צריכים להיות לפי התורה. זה הפלס. אדם שבונה עקום, הוא שם את הפלס, פתאום הוא רואה שהפלס עקום, הוא כועס על הפלס. הפלס לא יתקם. אתה התקמת והבנייה שלך התקמה. זאת הנקודה שאנחנו כיום באים לבוא ולומר מה הולך להיות. האספו ואגידה לכם את אשר יקרה איתכם באחרית הימים. כך יעקב אבינו פתח את הפגישה שלו האחרונה עם בנם. מה יהיה איתם באחרית הימים? במשך הדורות באו חז"ל ובאו וכתבו כל מיני סימנים, כל מיני דברים. מה יהיה באחרית הימים? אנחנו רואים את הכל, איך הכל לא רק שקורה באופן מדויק, אלא גם כל מה שחז"ל רמזו בדבריהם גם קורה. לא רק הדברים המפורשים, גם הדברים שחז"ל באו ודיברו בדרך רמז ופרשו אותם המפרשים אחר כך, הכל קורה לנגד עיניהם. אנחנו נפתח בדברי הפרקי דרבי אליעזר. רבי אליעזר בן אורקנוס, הוא היה הרב של רבי עקיבא. הרב של רבי עקיבא, שתבינו עם מי אנחנו מדברים. הרב של רבי עקיבא, שרבי עקיבא, אחד מה-24,000 תלמידים שהיו לו, או יותר נכון, אחרי שהיו לו את ה-24,000 תלמידים, היו לו עוד 5 תלמידים. מהם היה רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס. כולם יודעים, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הוא רק תלמיד של תלמיד של רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול היה גדול התנאים. גדול הדור באותה תקופה, תלמיד של רבי יוחנן בן זכאי, והוא בעצם כתב את פרקי דרבי אליעזר, ושם יש דברים שנכתבו כמין נבואה. כמין נבואה, כבר פסקה הנבואה, אבל היה להם גילויים משמיים לדעת מה יקרה באחרית הימים. מביאים שם הציטוטים מכמה תנאים שהיו בתקופתו, מה יהיה באחרית הימים. רבי ישמעאל אומר, פרקי דרבי אליעזר, הוצאת חורב, פרק כ"ט, הספר הזה לא הודפס לפני 20 שנה, שאתם יכולים להגיד, אתה יודע מה, זה מישהו שהיה בקי במזרח התיכון, זה מישהו שהיה בקי פה בסכסוך הערבי-יהודי, זה מישהו שהיה בקי, אתה יודע מה, בסכסוך הפלסטיני, מישהו שהכיר כלום. ספר שנכתב, פרקי דרבי אליעזר, לפני קרוב ל-2,000 שנה, שימו לב מה קורה ותגידו לי, אתם לבד, האם הדברים קורים או לא. רבי ישמעאל אומר, אני קורא מהדברים, לא מוסיף כלום. רק מסביר את הדברים, כל אחד יכול לבוא, לפתוח את הספר בעצמו ולראות פרקי דרבי אליעזר, הוצאת חורב, פרק כ"ט. רבי ישמעאל אומר, 15 דברים עתידים בני ישמעאל, שימו לב מי בכותרת, 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. ואלו הן, ימודו הארץ בחבלים. מה זה ימודו הארץ בחבלים? יבואו וימדדו ויתווכחו איתנו על כל פיסת קרקע. הגמרא בבבא בתרא מביאה משנה, יש שתי סוגים של אפשרות של מדידה בקרקע. יש אחת, מידה בחבל, שהכוונה היא על כל גרגיר, על כל פיסת אדמה אנחנו מתווכחים. ויש אין חסר אין יתר, אני מוכר לך בערך.
מה נפקא מינה? מה אכפת לי איך אני מוכר לך את הקרקע? אם אני אומר לך שהקרקע מכורה לך, הן חסר, הן יתר, זאת אומרת משהו ככה, אני עושה איזה עומד, פחות או יותר, ככה, ככה, אז אם אחר כך בודקים ובאמת השטח הוא לא מדויק כמו שסיכמנו, אז זה בסדר. אבל אם אני אומר לך מידה בחבל, מה זה מידה בחבל? לפי החבל, זאת אומרת, אני לוקח מטר על הסנטימטר אני בודק. אז אם יתברר שאחר כך טעינו במדידות, והיא נמצא אצלך יותר או פחות, המקח בטל. באים חז"ל ואומרים, ימודו הארץ בחבלים. אותם בני ישמעאל יבואו וימדדו את הארץ. יבואו ויתווכחו איתך על כל דבר. מי שזוכר את התקופה של אובמה, כשאובמה היה נשיא, כל סגירת מרפסת בירושלים, במקומות ליד ערבים, או בעבר לקו הירוק, או בכל מיני מקומות שהערבים היו השכנים, סגירת מרפסת, מרפסת, הייתה עילה לפיצוץ הסכסוך הערבי. עד כדי כך. זה הגיע ישר לנשיא ארצות הברית, והגיעו משקופים, והגיעו אנשים, והגיעו בלגן. על מה? זה נקרא ימודו הארץ בחבלים. יבואו וימדדו את הארץ, כל פיסת קרקע. כן, אדוני, אל תדרוך פה, זה פה, זה מותר, אתה לא, אתה לא, אלו, אלו, זה, אתה לא יכול להיכנס לפה. זה שטח פלסטיני, זה שטח אויב, אבל זה באמצע ירושלים, לא משנה. אבל זה מסביב לירושלים, לא משנה. ויעשו בית הקברות למרבץ צון אשפתות. זאת אומרת, שימו לב, הר הזיתים, מי שזוכר, כבר בקום המדינה בתפשין ח' ואחר כך בתפשין כף ח', בכל המלחמות, בכל... תמיד הערבים היו מראים בבית הקברות של הר הזיתים, שקוברים שם קדושי עליון, ארוחיים הקדוש, ועוד ועוד קדושי עליון, היו באים ומראים את הצון שלהם שמה, בתוך בית הקברות. אתם מבינים שדבר כזה לבוא ולהגיד שבית הקברות יבוא ויהפך למרבד צון השפטות, זה דבר הזוי. כי גם הערבים, חוץ מהפחד שלהם ממתים והדמיונות שלהם בבתי קברות וכל הדברים הללו, הם גם היו יודעים בכל אורך כל ההיסטוריה לכבד את המקומות של היהודים. שום דבר. וירבה השקר ויגנז האמת. נו, האם הייתה תקופה כלשהי, מי שיודע היסטוריה דברי הימים, שרבה השקר כמו הדור שלנו, ירבה השקר ברמה כל כך קשה, ירבה השקר ברמה כל כך נוראה? אני אתן לכם דוגמה, מה הפירוש, דוגמה קלאסית של ירבה השקר, שבעצם היום אתה לא יכול לבוא גם להילחם בזה. אתן לכם דוגמה. אדם שחי במדינה הזאת, חי במדינה, עכשיו, בסיטואציה של היום, אסור לו לצאת מהבית. אם הוא רוצה לארגן תפילה במניין, עוצרים אותו. אין כזה דבר. מקובל עליי. פיקוח נפש, דוחה את כל התורה כולה. כתבנו תשובה ארוכה, כ-25 עמודים. שאסור לעשות שיעורי תורה ברבים במקום שיש חשש סכנה. אפילו שזה יהיה ביטול תורה דרבים. מקובל. רק מה פתאום הגיע אליי, לפני כמה ימים, מסמך חתום על ידי ניצב מהמשטרה במקום מסוים בארץ, וככה הניצב כותב מפורש, שימו לב, אתם לא תאמינו למשמע אוזניכם. זה צולם ועולה, מי שירצה לחפש את זה ימצא את זה תוך שניות. כותב הניצב, הפגנה אפשר לעשות, ואסור יהיה להתפלל בתוך ההפגנה. מי שיתפלל יעצר. אתם שומעים מה אני אומר? שומעים? הפגנה. אתה עכשיו יוצא להפגנה, להפגין, נגד השלטון, נגד הדמוקרטיה, דגלים שחורים, כמו שעשו פה אנשים ש... השם ייתן להם דעת ובינה. נו? ומה קורה? בשעה שהם עושים הפגנה, 1,000 איש, 1,500 איש, תחשבו, כמה מניינים היה אפשר לעשות עם 1,500 איש. מה קורה? אין בעיה. באישור המשטרה, באישור הכל, תעשו, תחגגו, דגלים שחורים, לא שומרים כלום. אחד ליד השני, לא 2 מטר מרחק, בלי מסכות, כלום, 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 לא מעניין אותם. למה? מה זאת אומרת למה? הפגנה. הפגנה מותר. בסדר.
אבל אם אפילו באותה הפגנה, באותה הפגנה, יבואו והתפללו, לא, זה כבר אסור. אבל אנחנו כבר קיבלנו היתר. אנחנו כבר נמצאים פה. מה אכפת לך? באותם גדרים, אפילו שומרים על 2 מטר מרחק. לא, זה לא. זה הסיבה שלצערנו, הרבה אנשים איבדו את האמון במשטרה, בכוחות הבריאות, בכוחות הביטחון. למה? הם רואים את השקר, איך הוא צף על פני המים. רואים? אנחנו בעזרת השם גם נדבר על זה בהמשך. איזה עקיפה היה בציבור החרדי, ואיזה עקיפה היה בציבור הערבי למשל. ממשיכים על החז"ל ואומרים, וירבה השקר, ויגנז האמת. האמת נגנזת. האמת נגנזת. תפתחו היום איזה ערוץ תקשורת, שאתם יכולים לשמוע ממנו את האמת. יש כזה דבר? שהוא לא מגמתי. שהוא לא בא ומייקר את הדעה של עצמו. על חשבון הדיבור, על חשבון הזמן, על חשבון החיים שלכם. וירחק חוק מישראל. לא יהיו חוקים בישראל. זאת אומרת, הרבה אנשים יעברו על החוק. הרבה אנשים יבואו ולא יספרו את החוק. אבל לא מדובר על החוק של הממשלה, שהרבה החוקים שלהם הם נגד התורה. למשל, כל דיני ממונות שהם דנים, רובם ככולם נגד התורה. ותרבה עוונות בישראל. יהיה אנשים עם כמות אדירה של עוונות. ריבוי עוונות. ובואו נשאל אתכם, מה זאת אומרת ריבוי עוונות? הרי היו תקופות אפלות לעם ישראל. מי שיודע יקרא את זמן חורבן הבית, היה רצח, היה ניאוף, היה עבודה זרה. היום מה? מה? אין לנו יחסית. מה זה ותרבה העוונות? אם אתם שמים לב, היום אפשר להגיע לכמות של עוונות אסטרונומית, מה שלא היה אפשר פעם. ממה אנחנו לומדים? מהקורונה. אם הקורונה היה מתפרץ לפני 2000 שנה, נראה לכם שהיינו מגיעים לכאלה כמויות? זה היה מתפרץ באיזשהו מקום, בסין, עד שזה היה מגיע לארץ, הקורונה כבר הייתה מתה. החיידק. למה? כל כך הרבה זמן, באוניות, כל כך הרבה זמן, מגיעים, בימים, לפעמים היו אנשים חצי שנה בדרכים, מי? איזה חיידק? חיידק היה מתעייף, או בורח, חוזר לבד. היום, תוך כמה שעות אתה בסין, תוך כמה שעות אתה בסוף העולם, תוך כמה שעות, אז המהירות גרמה לתדירות הדבקה. זה אותו דבר גם בעניינים של חטאים. היום אפשר לבוא ולהגיע להחטיא את העולם בתדירות מהירה. אדם מעלה סרטון פרוץ, כל אדם שרואה חוטא, הלאה מעביר, הלאה, חוטאים, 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 חוטאים. זה נקרא ותרבה עוונות בישראל. שימו לב סימן נוסף. ויקמל הנייר והקולמוס. מה זה ויקמל הנייר? אנשים כבר לא יצטרכו מכתבים ועטים. דפים ועטים. מי היום באמת כותב כמעט עם דפים ועטים? יש מישהו שכמעט כותב? אתה לפעמים מגיע למשרדים יוקרתיים. אתה אומר לו, אני אכתוב לך. אומר לו, שלח לי במייל. שלח לי במייל. מה במייל? אני אכתוב לך, אני כבר, עזוב, שלח לי במייל, שלח לי בוואטסאפ. מי היום כותב עם דפים? ותבינו, בשעה שזה נכתב, זה נכתב בזמנים שהיו כותבים עוד על קלף עם דיו. ויקמל הנייר והקולמוס. ויפסל סלע מלכות. זאת אומרת, סוג מטבע שמקובל, שהוא כמו מלכות בכל העולם, כבר לא יהיה שווה. ייפסל סלע מלכות. תבינו לבד מה שתבינו. ויבנו הערים מהערים החרבות, ויפנו הדרכים. ערים חרבות התחילו להיבנות. התחילו להיבנות. ערים שנחרבו, למשל דוגמה, ירושלים. מי האמין שירושלים תיבנה? אנחנו מתפללים הרי כל יום, כל יום, כל יום על בניין ירושלים. ברוך אתה השם בונה ירושלים, 3 פעמים בתפילה, בברכת המזון. תבנה ירושלים ירח במהרה בימינו. מתפללים, אנחנו רואים איך ירושלים נבנית, ירושלים החרבה מתפתחת, ביתר, בני ברק העתיקה, כל המקומות שנחרבו על ידי שונאי ישראל ואויבי ישראל, כולם באים, טבריה וצפת, כל המקומות באים ונבנים, ויפנו הדרכים, יפנו הדרכים, כל המקומות שהיו בעצם
דרכים של מכשולים, פתאום סוללים לך כביש חוצה ישראל, פתאום סוללים לך כביש 6, פתאום עושים לך כל מיני כבישים שבעצם מה לא, כל הדרך הזאת הייתה חסומה, קודחים בסלעים, שוברים, קודחים בערים, הלו, מה קרה? הנה, ויתאו גנות ופרדסים, שמעתם? קקל, קרן קיימת לישראל, מקיימת את דברי פרקי דרבי אליעזר בלי שהיא תדע. ויתאו גנות ופרדסים ויגדרו פרצות חומות בית המקדש. יבואו ואת כל החורבות של בית המקדש יבואו ויגדרו, יבואו ויסדרו שם את כל האזור של בר הבית ויבנו בניין בהיכל. מזכיר לכם משהו? כיפת הסלע אולי? יבנו בניין בתוך ההיכל. ושני אחים יעמדו אליהם נשיאים בגופן, ובימיהם יעמוד צמח בן דוד. זאת אומרת, יש שתי אחים שהם יעמדו והם יהיו נשיאים, ובימיהם יעמוד משיח בן דוד. ועוד היה רבי ישמעאל אומר, שלושה מלחמות של מהומה עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. תבינו שרבי ישמעאל היה, הם היו בכלל תחת שלטון הרומאים. מה קשור בני ישמעאל? איך אתה יודע? ואנחנו רואים מה קורה, כמה מהומות הם עושים, אבל אומר רבי ישמעאל, לא רק מהומה, אלא מלחמה של מהומה. לעשות בארץ באחרית הימים שנאמר, כי מפני חרבות נדדו, ואין חרבות אלא מלחמות. אחת ביער, בערב, אחת בים, ואחת בכרח גדול. זאת אומרת, הם יבואו בכל דרך. ומשם בן דוד יצמח, ויראה באובדנן של אלו ואלו, ומשם יבוא לארץ ישראל. זאת אומרת, בא רבי ישמעאל אומר לנו את החדשות של אחרית הימים. בא רבי ישמעאל ואומר, אני נמצא 2,000 שנה. אני אומר לכם מה יקרה עוד 2,000 שנה. זה אף חוזה עתידות, אף מחשף, אף אדם שיש לו לא משנה איזה כוחות. אם זה לא כוחות של קדושה, כוחות שבורא עולם בעצמו רוצה להודיע לעמו ישראל את אשר יקרה איתם באחרית הימים. והנה אנחנו רואים שכמה שהעולם ממשיך בשטף של החיים שלו, כמה שהעולם ממשיך ברצון לבוא ולעשות מה שבא לו, כמה שהעולם רוצה לבוא ולהגיד, אלו, שאף אחד לא יבוא ויגיד לי מה תעשה ומה תפעל, בא הקדוש ברוך הוא ועוצר את העולם. בא הקדוש ברוך הוא ומחליט, אלו, אתם לא תבואו ותנהלו את העולם. אתם לא תבואו ותגידו, אנחנו נשתלט על העולם. אתם לא תבואו ותגידו, אנחנו נבוא וננהג וננהיג את העולם. היו לא תהיה. צערנו, יש הרבה אנשים בעולם כולו שבאים ורוצים להיות מנהיגי העולם. חלקם משתמשים בכוחות אומה נוראים, בשלטון, בכסף. וחלקם גם בתנאים לא קונבנציונליים. כמובן, הקונספירציה שבעצם הולכת ומתפתחת עם הזמן, כבר אפילו דונלד טראמפ קיבל אותה ובודק את העניין, שסין הפיצה את הנגיף, היא לא מופקעת. היא לא מופקעת. כי בימים שבעצם הערך לחיי אדם שואף לאפס, כמו מדינה, כמו סין, שם הערך של חיי אדם שואף לאפס, לא אכפת להם מחיי אדם, אכפת להם מכוח, מגבורה. אבל אנחנו לא מדברים על קונספירציות, אנחנו מדברים על זה שיש לנו כאן בורא עולם שרוצה להעיר אותנו. הוא לפעמים שולח מעוררים אחרים. יש לנו כאן טקסט לפני כ2,000 שנה, שמגיע האדם ואומר לך, אני אומר לך תזכור מראש, אני אומר לך תזכורות מראש מה יהיה באחרית הימים. עכשיו הכל תלוי בנו. אנחנו יכולים לבוא ולהפוך את כל אחרית הימים לתקופה הכי נפלאה. חז"ל אומרים למשל, הרוצה להינצל במלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אחד הדברים הנפלאים שיש לנו כיום, זה ארגונים כמו ארגון בעזרת השם של ידידי הרב ירון ראובן, שגם תורה, גם גמילות חסדים, או ארגונים נוספים, פשוט את זה אני מכיר בדקות, בפרטות. אז בשעה שבן אדם בא ולומד תורה, משקיע בתורה, עוסק בגמילות חסדים, אין בעיה, אתה לא סומך על אף אחד, על ארגון, קח את הפרויקט, תדאג למישהו באופן אישי.
אתה רואה מישהו שאין לו כסף, אתה רואה איזה אברך שיושב ולומד תורה, דחוק, תיתן לו. ככה תהיה שותף גם בתורה, גם בגמילות חסדים. אז אתה יכול להפוך את החיים שלך לביטוח חיים. הביטוח חיים לא שאם אתה תמות תקבל ביטוח חיים, אלא שיהיה לך הצלה מכל התקופה הזאת. מכל התקופה הנוראה הזאת, ולצערנו, הדברים הללו, כל התקופות שיהיו, זה לא הולך לקרוא ולהיגמר סתם ככה. שהקדוש ברוך הוא בא ונתן לנו את הסימן הזה כדי שנתעורר. וברוך השם, אלפי אנשים, אם לא מאות אלפים, התעוררו. ברוך השם, יש לנו משוב חיובי מכל האנשים שמתחזקים מכל העולם. אנשים באים ומתחזקים ושומרים שבת, ומתחזקים אנשים שלא שמרו כלום. הקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותנו. אבל אם זה לא יספיק, צריכנו יהיה עוד גל, ועוד גל. אנחנו לא רוצים את הגלים הרעים הללו. רוצים ים רגוע, רוצים חיים רגועים. אז כל אחד ואחת שיקבל על עצמו, שתקבל על עצמו, עוד קבלה לטובת כלל ישראל. אל תהיו אגואיסטים, אל תחשבו רק על עצמכם. מה אתם יכולים להשפיע על כלל ישראל? שיהיה לנו גאולת עולמים, בשובה ונחת, בדברים רגועים, בדברים שמחים. ולכן, כל הדברים הללו שאנחנו יודעים, ואפילו יותר מזה, כל מה שעוד עדיין לא אמרנו, הכל תלוי בנו. שלא נהיה חלילה כמו הגאון הקדוש, רבי חנן וסרמן, לפני השואה, שבא ודיבר והתריע ואף אחד לא התייחס. ברוך השם, היום הלבבות הרבה יותר מקובלים. הלבבות הרבה יותר רכים ומוכנים לשמוע. תמיד יש את העקשנים או את העקשנית פה ושם, אבל רוב ככל העם, רוב ככל עם ישראל רוצה לשמוע. כמה שאתם יכולים לבוא ולגרום לאחרים לזכות אותם בעוד מצווה, לא להתייאש, לא להתייאש. יש מישהו שהתחלתם להחזיר אותו בתשובה, לדבר איתו, אל תתייאשו. לדוגמה, אם אתם יודעים שיש לכם משהו מציל חיים, יש לכם עכשיו חיסון נגד הקורונה, וכל המשפחה שלכם, השם ירחם, כל המשפחה שלכם נדבקה בקורונה, ואתם יודעים, עם חיסון אחד, טיז, קטן אחד, טיז, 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 אתם מרפאים אותם. האם תעשו להם טיז או לא תעשו להם? אבל הם לא רוצים. אתם תנסו. ותנסו, ותתווכחו, שיתחסנו גם הילדים, שיתחסנו כולם, ואתם יודעים שאין איזה תופעות לוואי, ואתם יודעים כמה זה טוב, ואתם יודעים אתם... כמה שאתם תשכנעו. ואחרי ששכנעתם את המשפחה, לא תעברו לחברים, לא תעברו לחברות, אתם תעשו, למה? מה זאת אומרת? אנחנו יכולים להציל חיים. בחינם. פה יש לכם דבר הרבה יותר גדול. אתם יכולים לבוא, לעשות תוז, לשלוח איזה לינק, איזה הרצאה, איזה שיעור תורה, איזה טלפון, לקבוע חברותה עם מישהו, לבוא וללמוד תורה, להתחבר לשיעורי התורה. תז אחד קטן, אתם מצילים אותו לא מהחיידק הקורונה, מכל המסתינים, החולאים, המגפות שיש, מוסיפים לו עוד תורה, מקדשים אותו, מתחילים לחבר אותו למקור החמצן העליון הרוחני, ואז אוטומטית כל המגפות, כל הדברים הקשים, מסתלקים. זאת הנקודה, זה מה שאנחנו רוצים לבוא ולעשות. אשרי מי שזוכה לבוא ולהיות שותף לדבר הגדול הזה, לדבר הנפלא הזה. כל מי שרוצה לבוא לשלוח שאלות, יכול כאן עכשיו בתגובות לשלוח שאלות בכל נושא שהוא. כמובן, גם אחרי השיעור אפשר לבוא ולשלוח בפרטי את התגובות שלכם, את השאלות שלכם. בעזרת השם אנחנו נשתדל לבוא ולענות על הכל. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם בשפע, ברכה, הצלחה, ישועה גדולה, בשורות טובות, בריאות איתנה לכולם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. שאלות, בבקשה. הקדוש ברוך הוא יברך את כולם בבשורות טובות, בנחת ובשלווה. אפשר כמובן גם לשלוח אחר כך שאלות לדף. שיהיה בשורות טובות, שובה ונחת יבשרו. אמן כן יהי רצון. תודה רבה.